אני בדיוק עומד על חורבן והרס טוטלי של הבית שמתחתיי היה חדר של שתי התאומות, ג'ידא ושיימה אבו מחלוף מקלנסווה. השתי בנות התאומות לפני שנתיים היו בכיתה ג' שהרסו להם את הבית. מתחת להריסות האלה יש את כל הבובות, כל המשחקים, את כל המחברות, את כל הספרים, את כל הבגדים. כל העולם מכיר את הסיפור הזה של ה-13 בתים שביבי הרס אותם בתוך שעתיים. תוך שעתיים, באמצע ינואר, הגיעו לכאן 600 שוטרים. 400 היו מסביב לבתים האלה ו-200 היו מסביב לעוד 10 בתים במקומות אחרים. המשפחה הזאת, אב המשפחה, מרוב הלחץ הוא לקה באירוע מוחי. שתי תאומות בגיל פחות מ-10 שנים, אולי 7, הרסו להם את הבית. איפה העתיד של הבנות האלה? זה אדמה שלהם פרטית, אין מנוס. רק לבנות שוב. יהרסו, נבנה. יהרסו, נבנה. ככה זה. זה גלגל, יתמשך. למה אני בחרתי את המשפחה הזאת? קודם כל, יום לפני הריסות, בשעה 10 בלילה, קיבלתי טלפון, יש הריסות בקלנסווה, מחר בבוקר. יש לנו תצפיתנים, שמתצפיתים כל הזמן, 24 שעות, איפה הבתים המיועדים להריסה. אני ממונה מטעם ועדת המעקב העליונה לבנות את הוועדות העממיות באזור המשולש הדרומי, מהמשולש עד הנגב. ובכל מקום שיש פה צווי הריסה, אתה תראה אותי שם. אנחנו מתגוננים בעמידה המונית של האנשים. אנחנו קודם כל מקימים אוהל מחאה, קוראים לאנשים לבוא, להיות איתנו, לעמוד איתנו בצרה שלנו בזמן ההריסות. ולשמחתי, האנשים כל הזמן נענים לבקשות שלנו ובאים להביע סולידריות. האוהל מחאה הוא מאוכלס 24 שעות, ויש שמירה על הבתים האלה 24 שעות. ברגע שרואים תנועה מוזרה של המשטרה או של כל גורמי הביטחון, אז מזעיקים אותנו בקבוצות וואטסאפ. בכפר רמה ובכפר מגר זה מנע הריסות, בטייבה זה מנע הריסות. פה באתם להתקומם וזה לא עבד. מה קרה פה? פה קרה פשלה של בעלי הבתים. אנשים פחדו להגיד לנו שיש לנו צווים חמים. למה? כי שבאו, הדביקו להם את המצבים, אימו עליהם. אם תגידו, אנחנו נהרוס. אם לא תגידו, תהיו ילדים טובים, נחשוב, נתחשב בכם. אז הם פחדו, אז לא דיברו. ומי שבא, הדביק להם, בגד בהם. נתן להם לשתוק, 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 לשתוק. ראה שאנחנו לא פה, אז הוא בא ביום שחור, בלילה שחורה, בא והרס. מי מדביק את הפה? המשטרה. המשטרה עם אנשי ועדת התכנון והבנייה המחוזית שנמצאת ברמלה. הם באים בליווי משטרתי, כשאנשים לא התקפו אותם. זה יהודים או...? רק יהודים. אין ערבים. בכמה הריסות היית נוכח במקום? בטייבה, קלנסווה כל הזמן. אחרי שאתה עושה את זה כל כך הרבה שנים, לא... זה לא נמאס לך, לא בא לך ללכת על המטוס ולנסוע לתאילנד, להיות מתחת לעץ? זה אוכל אותי מבפנים, אבל זה נותן לי כל הזמן אנרגיה להיות שם. כל הזמן זה נותן לי את המניע להיות שם. זה כוח, נותן לי כוח אדיר להיות שם. ואני מסתכל על זה, תמיד יש לי את הפתרונות. תמיד אני מסתכל קדימה, ומה שאצלי טוב זה אני אדם אופטימי. לא זכור לי רגעים שהייתי פסימי. כל הזמן אני חושב באופטימיות, ברוגע, לאט, וחושב, ומסתכל, ומכוון את הדברים, מנווט אותם כמו שצריך. ויש לך הצלחות גם. ברור. בקלנסווה יש לי הצלחות. בטייבה יש לי הצלחות. במקומות אחרים יש לי המון הצלחות, המון. ואני לא מצליח לבד. זה מה שחשוב. ופה חשוב מאוד לציין את זה. הצלחה היא לא שלי לבד. ואי אפשר לקחת את הקרדיט לאדם אחד. זו התקוממות עממית. זה מעשה כל האנשים. נכון שיש לי ניסיון. קודם כל, במאבק שלנו, בקלנסווה, בכל המקומות, ההתקוממות העממית שאנחנו מקיימים, כשאני אומר התקוממות, אני לא אומר פלסטין או ערבי לבד. יהודי ערבי, ערבי יהודי ביחד, בסדר? כל תנועות השלום היהודיות שותפות איתנו. שותפות איתנו. ויש להם חלק גדול במאבק שלנו.